זה כמו שאנחנו מדברים בערך על הנושא הזה של כל המחקרים, הרי בסוף השאלה ואיפה שמים את תחנות הניטור, ואיפה... וכמה חומרים מנטרים. ומה עושים, ואיזה חומרים מנטרים, בסוף הכל מגיע לתוצאות שאנחנו חיים בשוויץ. אבל אני אגיד לכם, אני חושב שמהפקידים, אני חושב שאנחנו צריכים לקחת אחריות אלינו וגם אליכם. כי אני חושב שבסוף הכל זה עניין חקיקתי. ואני חושב שאם נלך כמו בעולם, ולא שמעתי אף אחד אומר את זה, להטיל אחריות פלילית על בעלי מפעלים ועל מנכ"לים של מפעלים מזהמים, אני חושב... יש? מעולה. אז אף אחד לא מפעיל אותך. בסדר. יש מגדם גם כתבי אישום, יותר מזה שיש. אבל זה לא נאכף. אגב, אני לא יודע על אחריות אישית. אני בכל מקום שאני ביררתי, אין אחריות אישית לבעלי. יש, מעולה. ראי מוניה, בבקשה, תמשיך. יכול להיות שלא משתמשים בזה. בעולם גם נהוג שראשי רשויות שיש בתחומם מפעלים מזהמים יכולים להטיל קנסות מאוד מאוד כבדים באופן ישיר ולא לטרוח ולגשת לבתי משפט ובתי משפט עד שהם זזים וגם הקנסות הם מינורים. להטיל קנס של 50 או 100 אלף שקל על מפעל שעושים מיליארדים זה מבחינתו לא משמעותי. ואני חושב שצריך להקטין בצורה משמעותית את מדדי הזיהום האוויר. כשאני אומר, אני אומר לקבוע רף עליון שהוא הרבה יותר נמוך מהרף הקבוע היום, ולא באמת מעניין אותי מה קיים בעולם. וזה תלוי בכם, אורן, חברי הכנסת אורן. גם בך זה תלוי, כי אתה כרגע בקואליציה, אבל זה תלוי בעיקר בממשלה, להעלות הצעת חוק, לקחת את שלושת הנושאים האלה ולאגד אותם, ולהפוך להצעת חוק שבעצם תיתן תמריץ, אני קורא לזה, לבעלי המפעלים להפסיק לזהם. צריך להעניש אותם. תודה. משפט השלמה. ממש משפט. שמי דורית ואני מנהלת איכות הסביבה בעיריית קריית ביאליק. ולדעתי השאלה העיקרית לא אם להכריז על אזור נגוע או לא, אלא העיקרית מה התפקיד. אנחנו כראשי רשויות, כרשויות מקומיות באזור משלמים הרבה כסף לאיגוד ערים להגנת הסביבה שישמור עלינו. אנחנו בידיו, ובעצם ההרגשה שלנו עם הדוחות שאנחנו מקבלים שהכל תקין, אז יכול להיות שמה שמודדים תקין. השאלה העיקרית והמטרידה, מה לא מודדים? או אם מודדים ואנחנו לא יודעים מזה. והכי הכי הכי מטריד והסכנה האמיתית מבחינתי זה שגם חלק מהניטורים וגם חלק מהמחקרים ממומנים על ידי המפעלים. וזאת הבעיה הכי גדולה והכי מטרידה. תודה רבה. תודה. רק שנייה, אני מבקשת נמרוד שיין, נציג עיריית חיפה.